ניתקנו את הטלפון, נכנסנו לממ"ד, וברגע שיצאנו מהממ"ד, דודה שלי התקשרה לאמא בצרחות, תפתחו את הפייסבוק, תפתחו את הפייסבוק. אמא לא הצליחה בכלל לפתוח, רעדה בכל הגוף שלה. אני פתחתי מהטלפון שלי וראיתי זוועה, ראיתי את האסון הכי גדול שאפשר בכלל לדמיין. סבתא שלי על הרצפה בבית שלה, רצוחה בסרטון, כל הרצפה דם, סבתא שלי שוכבת שם. המחבל פשוט לקח את הנייד הפרטי שלה, צילם אותה והעלה את זה לקיר פייסבוק הפרטי שלה. ככה התבשרנו.